מאז ומעולם. המשקה האלכוהולי היה חלק בלתי נפרד בתרבות האנושית. במהלך הזמן, הטכנולוגיה יצרה שיטות ייצור אלכוהול טובות יותר, סוגי אלכוהול רבים יותר ומשקאות טעימים יותר. אבל ההשפעה של המשקה על הגוף שלנו נשארה כפי שהייתה תמיד, יחד עם תופעות הלוואי שלה. אז איך האלכוהול משפיע על הגוף שלנו? בעת צריכת האלכוהול מופרשים במוחנו מספר נוירוטרנסמיטרים חשובים, שהמרכזיים שבהם הם דופמין וגאבה. הגאבה אחראי על האטת הפעילות העצבית במהלך השתייה, המתאפיינת בטשטוש, הלחוש ופגיעה ביכולת המוטורית. את התופעות האלו אנחנו נוהגים לכלול תחת המצב שכרות. הדופמין זהו מוליך עצבי המשתחרר בגוף בעת שתיית אלכוהול ואחראי על תחושת הסיפוק והמוטיבציה, שאותו אנחנו רגילים לחנות כההיי של האלכוהול. ככל שאנחנו שותים יותר, כך השניים מתגברים, אך לאחר זמן מה, רמות הדופמין יורדות בצורה חדה וחלה צניחה במצב הרוח והאנרגיה הפיזית. מצב זה נמשך עד שהגוף מצליח לאזן את רמות הדופמין מחדש. תופעה זו היא מה שאנחנו מכירים כדאון הפיזי והנפשי שאחרי צריכת אלכוהול, או בקיצור, הנגובר. פריצת דרך טכנולוגית של אופוריה מחקר פיתחה שלב חדש באבולוציה של האלכוהול. באמצעות הוספת קודמן הדופמין טירוזין, ייצרנו פורמולה חדשה, המעלה את רמות הדופמין. הטירוזין היא חומצת אמינו בריאה וחיונית, הנמצאת במוצרי מזון בסיסיים. תפקידו המרכזי של הטירוזין בגוף הוא בבניית הדופמין. שילוב הטירוזין במוצרים אלכוהוליים יוצר סינרגיה, המעלה את רמות הדופמין לרמות גבוהות ומאוזנות, ובכך מביאה תחושת היי מחוזקת ואופוריה חדשה.